כמה שזה נראה נטוש ומאפן ומגיל וג'יפה, אם את נקה פה בסבבה, את מביאה מסרון, את סוגרת מול כמו שצריך, את יכולה לישון פה. קניות, לחם, שמן, דבש, תראה איזה יופי. כל מיני חישובים, גם אבא שלי היה עושה את זה, זכרו לברכה. הבעיה היא לא יודעת איזה סוג של אנשים נכנסים לפה. הם מזריקים פה. הנה המחת. נרקומנים, אנחנו שרמו את הדלתים. שלום. אתה עובד כאן? אה? אתה עובד כאן? לא. גר פה? כן. כן? כן. חשבתי גם לגור כאן קצת. לא, אבל איזה אנשים מגיעים לפה? לכל מיני שקטים. ולא באה לפה משטרה, נכון? לא באים, לא באים לפה משטרה? לא, באים, אבל... היה כאן לא לעשות פה כל הלילה. אתם פה בערב? כן. אוקיי. תודה רבה. אם תבואו, תתראו א' וג' וזה, אז... א' וג' טוב.